מה קורה? בסדר. אז לא היית אמורה להיות היום מעצרת אופנה מצליחה, הייתי צריכה להתעלם מהקורונה? אם נתעלם מהרבה דברים שקרו בדרך, אבל כן, אני למדתי ייצור אופנה. אבל החיים גלגלו אותי למקום אחר בסוף. הבנת מהר מאוד שהניו יורק זה לא החום הישראלי. ועכשיו בכלל עם הקורונה והמומות. כן. לא רק, זה, אתה יודע, רחוק מהמשפחה, זה קשה. זה לא, לי זה פחות דתי. רק לפי שאלה מיותרת, כי קורונה עושה הכל, ועכשיו יש מומות היסטריות בארצות הברית. הנשיא ירד במקלט. כן. את יכולה להזדהות עם המפגינים באמריקה? כן, אני מבינה את המחאה. אני פחות אוהבת אלימות. אני חושבת שאפשר לעשות את זה בצורה יותר יפה. אבל כן, לגמרי מבינה את המחאה. יש שם גזענות מאוד קשה. איך זה להיות שותפה של רוברטו? סבבה לגמרי. אתה יודע, אנחנו מסתדרים ממש טוב. הוא שותף שקט יחסית, כאילו הוא נותן לי באמת את הבמה והוא נותן לי יד חופשית ואני עושה מה שאני רוצה. אבל פה ושם אנחנו רבים כמובן, כמו כל שותפים. את בסדר עם זה שהפוקוס הולך אליו יותר? אני לא חושבת שהפוקוס הולך אליו יותר, פשוט יש לו פור עליי של כמה שנים טובות, 20 שנה. אבל לצורך העניין שהייתה עכשיו כתבה בחדשות עם סופיה, אז רק אני הופעתי בה. כן, יש לי את המקום שלי ואת הבמה שלי, פשוט יותר מפורסם, כי יש לו פור עליי של כמה שנים. יחסית להרבה אנשים שעבדו איתו, את מפיקה מעמד אחר, מה... נכון, נכון, דיברנו על זה לא מזמן. מה זה אומר עלייך? אני לא יודעת מה זה אומר עליי, שאני עושה עבודה טובה. כאילו... אני יציבה אולי, לא יודעת. תכלס, העבודה שלך בעיקר בחו"ל עם הדוגמניות, הרימה את הסוכנות מהקרשים. כן, אפשר להגיד, כן. כן. והוא יודע את זה, והוא מעריך את זה, אז... אישה חזקה? כן, ברור. ברור, אבל הרבה אנשים כאילו, שהם רואים אותי ברעיונות, הם... ולא מכירים אותי, אז הם קצת מאוימים ממני וחושבים שאני מאוד קשוחה, אבל אני דווקא מאוד עדינה. אישה חזקה צריכה גבר חזק. מה צריך כדי שלפרוש אותך? צריך להיות מאוד מאוד חכם, קודם כל, זה הכי חשוב. בן אדם טוב. מצליחן, חתיך. מה עוד לא אמרתי? מושלם. עוד נחזור אלייך, אבל בואי נדבר קצת על עולם הדוגמנות. מי המודל שלך לסוכן טוב? סוכן דוגמנות טוב? אין לי מודל כזה, לא. אני לא אחת שמסתכלת על אחרים, אני בדרך שלי ואני עושה את העבודה שלי. יש לך נבחרת בוטיק של ממש טופ מודל. נכון. הן עובדות היום? עכשיו בקורונה פחות, פה בארץ כן התחילו לחזור לצלם, כן חוזרים לעניינים, אבל בחו"ל כמובן שכן התחלתי לקבל אופציות מכל מיני מקומות בחו"ל, אפילו ממילאנו, אבל אני קצת חוששת לשלוח את הבנות כרגע. זהו, באמת בירות האופנה, פריז ומילאנו, אין מוכות הקורונה. נכון. כך זמן לחזור. בניו יורק גם. לא? כן, אני גם חושבת שזה פגע בהרבה חברות, הרבה חברות יפשטו את הרגל, הרבה חברות אופנה יסגרו. התקציבים של הדוגמניות בטוח יתחילו לרדת. בואו נראה מה תהיה ההשפעה לטווח הרחוק ולא רק לנקודה הזאת. את מרגישה איזשהו פספוס עם סיפור של סופי הסינדרלה שלך? ברור, אני חושבת שהיום הייתה יכולה להיות במקום אחר לגמרי. היא כאילו... הפוטנציאל שיש לו זה לא משהו רגיל ואני כאילו בעיניים שלי, אני זוכרת איך ראיתי אותה לפני 3 שנים לאן היא תגיע, לאן ציפיתי שהיא תגיע
והיא לא עמדה בציפייה הזאת. ראיתי אותה ברעיון ומאוד הזדהיתי איתה. בעולם האופנה חוקים שלו אפילו נוקשים מדי. כן, אין מה להגיד, החוקים נוקשים. אבל יש לציין שדוגמנית התפקיד שלה זה להתאים לבגד ולהיראות טוב, אין מה לעשות. אתה יודע, זה כמו שאתה מצפה מרואה חשבון שיהיה לו תואר, נכון? אז מצפים מדוגמנית שיהיה לו את המידות שמתאימות לעולם האופנה. זה שזה קשה, ברור שזה קשה, אבל הם גם מתגמלים בהתאם. אני לא חושבת שהיא יכולה להרוויח מה שהיא הרוויחה בעולם האופנה בשום מקום אי פעם בחיים שלה. הייתי יכולה לחיות במשטר כזה? בוודאי, מה, זה כולה לשלוש-ארבע שנים, זה לא לכל החיים, אתה יודע, זה מה שמאמן בזה. אתה יכול לסדר לעצמך את החיים בשלוש שנים. את איך הדוגמניות הקלאסאית, נדמה לי שאמרת שזה סוג של גימיק. זה לא בדיוק מה שאמרתי, זה מה שהכתב רצה. כך גם את רואה את נטע ברזילי, עושה לך לצד נטע חמיסטר? לא, לא, לא. נטע ברזילי היא טלנטית, יש בה הרבה מעבר לזה, זה לא ששמו אותה במסלול בגלל שהיא מלאה, שמו אותה במסלול בגלל מישהי, בגלל שהיא זכתה באירוויזיון ובגלל שהיא מדהימה ועשתה דברים מדהימים. אני חושבת שפשוט כרגע הפלאסייז עוד לא תפס ברמה שמסתכלים עליהן כדוגמניות שוות, מסתכלים עליהן כ... קטגוריה נפרדת, יש קטגוריה פלאס סייז וקטגוריה של דוגמנית רגילה, ולדעתי זה לא צריך להיות ככה, זה צריך להיות כל המידות זה דוגמנית, שוות. אוקיי. ואני גם חושבת שצריך משהו באמצע, כי אם סופי לא מוצאת עצמה בעולם האופנה, כי היא בדיוק נופלת באמצע, כי היא לא פלאס סייז והיא לא רזה מספיק, אז היא כאילו נופלת באמצע, כאילו איפה הבנות של מידה 38-36? למה רק 34? היא לא רגע מספיק לחול, אבל היא בסדר לארץ, לא? בארץ אין דבר כזה מידות בכלל. בארץ לוקחים לפי מי שמפורסם. כן, נדבר על זה. רק לפי מפורסם. נדבר על זה. נגיע. תראי, כולם מדברים על אידיאל היופי, אידיאל היופי, שבוע אופנה, מוטי רייף, כולם, זה... יש אידיאל היופי, מה הוא אידיאל היופי בעינייך? וואו, בעיניי? אני לא... אני לא מאמינה באידיאל יופי, כאילו, כשאני בוחרת דוגמנית לסוכנות, מחליטה אם לקבל אותה או לא, אני חושבת נטו ברמה המקצועית, האם הלקוחות יאהבו אותה או לא יאהבו אותה, אני חושבת האם אני יכולה לשווק אותה לשנל או ללוי ויטון, והאם הם יקחו אותה. אני מסתכלת באמת בעיניים מקצועיות, לא אוקיי, אם הייתי גבר הייתי יוצאת איתה, פחות, אני מסתכלת באמת בעיניים של סוכנת, ומבחינתי אידיאל יופי זה כולן יפות, כל אחת והיופי שלה. אם אנחנו מסתכלים על הדוגמניות שלך, הן באמת הדוגמניות הקלאסיות, כן, שאנחנו מכירים. בשנים האחרונות, ממש, את המקום שלהן תופסות כוכבות אינסטגרם. כן. זה לוקח עבודה מהבנות שלך? לא ממש, כי הלקוחות שלי הן יותר בחו"ל. פה בארץ כן, פה בארץ חד משמעית מי שמקבלות את הקמפיינים הגדולים הן דווקא בנות שהן יותר פרובוקטיביות אולי ופחות פרופר דוגמניות. אבל בחול זה לא ככה, בחול הם באמת אוהבים את, את הלוק הזה עדיין. מה אתה אומר עלינו? הישראלים? מה זה אומר עלינו? תראה, עולם האופנה בישראל הוא מאוד מצומצם, אין פה הרבה, זה שוק מאוד מאוד קטן. והם מנסים לשרוד, אז הם עושים מה שצריך. מה דעתך באמת על כך שבעצם המפרסמים בוחרים את הדוגמניות לפי הלייקים? אני חושבת שהם אנשי עסקים, והם חושבים שזה מה שיכניס להם יותר... אני גם חושבת שהם טועים דרך אגב, אני לא חושבת שבן אדם קונה לפי... לפי זה שזה מישהי מפורסמת לובשת את הבגד, אבל ככה הם חושבים, אז... אני מאוד מזדהה איתך ומאמין שאין קיצורי דרך, בטח לא לתת לרכילות ולצהוב להשפיע על המעמד של הדוגמניות. אני באופן אישי מעדיף את הדוגמניות הקלאסיות ורואה את העבודה הטובה שאת עושה עם הטופ מודל שלך. תודה. תודה.
אני פשוט לא, גם יש לי ערכים מסוימים, אני לא אוהבת את כל המשחקים האלה של הרכילות. כן, אבל יש סוכנים שממש עובדים בחיבורים הזויים בין זוגות כדי לחזק אותו או אותה. גיא פינס חי מהאייטמים הללו. זה הפך תופעה. שוב, אני מזדהה איתך במשפט שאמרת בעבר, אנשים מתבלבלים בהגדרה בין דוגמנית מצליחה למפורסמת. נכון. זה משפט כל כך מדויק. כי כאילו, אתה יודע, פה בארץ, על כל דוגמנית שהיא מאוד מאוד מפורסמת, אומרים, מה, היא דוגמנית, היא זה, היא לא דוגמנית, היא טלנטית, היא מפורסמת כי היא יצאה עם זה וזה, לא כי היא עשתה שנל או זרה או... אתה יודע, זה ההבדל. בקיצור, תעשיית העולם היא מישמש כזה. של הכל ביחד מעורבב. כן, זה נהיה כזה, אתה יודע, גם... אבל מאוד עולית התופעה הזו של מה שצהוב יותר מוכר יותר. נכון. אני חושבת שגם בעולם זה קיים, אבל בעולם עדיין יש את המקום לדוגמניות הקלאסיות, ופה זה מתחיל ממש לאבד את זה. בחול עדיין, בגלל שזה שוק יותר גדול, יש לך גם את זה וגם את זה. יש לך גם חברות שלוקחות את ריאנה, כי היא זמרת, אבל הם לא יקחו רק את ריאנה, הם יקחו גם לצד ריאנה עוד דוגמניות, והם ישלמו להם יפה מאוד. ופה בארץ אין את זה. פה בארץ את מרגישה שזה בועה, זה משהו שיעבור, או זה משהו שאנחנו צריכים לחיות איתו כי זה העולם החדש? אני חושבת שזה העולם החדש, וזה רק הולך להתחזק יותר ויותר. אני חושבת שגם בחול זה הולך למקום הזה, כאילו, שזה הכיוון. מה הקו האדום שלא תרשי לדוגמנית לעשות כדי לקבל עבודה? מה זה אומר קו אדום? מה עירום? וכאלה? You name it. אין לי קו אדום, מה שהיא מרגישה. מה שהיא רוצה, מה שהיא מרגישה, זה לא ממקומי בכלל. אף לא מחליטה בשבילה, אם זה... אני לא אחליט בשבילה, לא. יש בנות נגיד שלא רוצו לעשות פרווה. יש בנות שלא יעשו משקאות אלכוהולים או סיגריות. את לא יכולה להכריח אותה. לא. זה גם תלוי בגיל. אם היא מתחת ה-18, אני לא ארשה עירום בשום מצב. וגם סיגריות אני... לא אסכים שהיא תעשה מתחת לגיל 18. מצליחה לשמור על דיסטנס בינך לבין הדוגמניות? זו שאלה טובה, כי אני יכולה להגיד לך שעם דור העבר לא שמעתי על דיסטנס בכלל, ועם הדור החדש אני יותר משתדלת. אני יותר משתדלת כי אני רואה שזה כן פוגע וזה כן מפריע, ובדיעבד אני כן מצטערת על זה שלא יותר שמעתי על דיסטנס. את לא מרגישה בשאלה לפתוח סוכנות משלך כמו שעשתה אלינור שחר בזמנו? כן, ברור שאני יודעת, אני מסוגלת. אבל אני בן אדם נאמן, זה לא הסגנון שלי פשוט. כאילו, רוברט, הוא גילה אותי. אני הייתי ילדה בת 21 שהתחלתי לעבוד אצלו אחרי צבא, לא עבדתי בשום מקום אחר. ואני... כן, אחרי מה אתה פנתה לבוא לעצמאות, למה אתה אומר? אני הכי עצמאית בעולם. מה שלך? תשמע, לא כזה מעניין אותי מה אנשים מהצד חושבים. אני יודעת את המקום שלי, הבנות יודעות שאני מנהלת אותן. רוברט באמת נותן לי את כל הקרדיט. כאילו, אני עושה הכל. אתה יודע, הוא שותף מאוד מאוד שקט בחברה, הוא לא מתערב יותר מדי. זה מרגיש כאילו זו חברה שלי מעבר לחלוקת הרווחים. מעבר לזה, זה מרגיש שזו חברה רק שלי. אז כרגע זה לא משהו שמפריע לי, או שאני חושבת עליו. אולי בהמשך, אני לא יודעת. אני לא יוצאת בהצהרות, אבל כרגע טוב לי איתו, וטוב לי במקום הזה. מה דעתך על שערת הנכנסונים? זה מתחיל באורך הנכנס, ונגמר בכמה מנכליות יש לנו בישראל. כן, אני האמת שקראתי את הפוסט של קורין גדעון, קורין גדעון, כן. רפרפתי עליו, לא ממש קראתי, אבל היא כאילו יצאה נגד המחאה הזאת ואמרה שכאילו שצריך לכבד את בית הספר ולא בצורה מסודרת ויפה. אבל זאת לא הנקודה, כאילו הנקודה זה למה לגברים כן מותר ולנשים אסור, למה? אז כן, אתה יודע, בתור רשת עסקים בעצמי,
אני מאוד בעד לתת את השוויון הזה, גם ברמה של, זה חינוך, זה בית הספר, זה כאילו, זה הכי חשוב בעולם לתת לבנות האלה הרגשה שהן שוות. אולי קוראים גדעון מושפעת מהבעל הדתי שלה? יודעת, אני לא מכירה אותה, זה... את פמיניסטית? כן. איך את מתמודדת עם תופעות של הטרדות מיניות? הבנות של החבוק האלה? האמת שלא, בדיוק דיברתי על זה אתמול עם אחת האימהות, שבאמת אני כבר 5 שנים בתעשייה, ו6 שנים בתעשייה, לא נתקלתי בחיים בסמים על סט, ואני נוסעת איתם וטסה איתם, ובחיים שלי לא ראיתי סמים בהקשר של עולם הדוגמנות, וגם מבחינת הטרדות מיניות לא נתקלנו בזה. אני חושבת שפשוט העולם מאוד מאוד השתנה בגלל המיטו והרבה נשים אמיצות שכן דיברו על זה. אז היום זה נורא מפחדים מזה, נורא נמנעים מזה, אין את זה היום. אמרתי לך שנחזור אלייך. מה עכשיו? כמה את עסוקה במראה שלך? האמת שלא ממש, כאילו דווקא בגלל שאני עוסקת בעולם הזה, אז זה נראה לי נורא שטחי ואני לא, כאילו אני לא יותר מדי מתעסקת ושקועה בזה ורגע איך אני נראית ומה אני עושה בזה, אבל אני כן מאוד מטופחת, יש לי חדר ארונות ענקי, אני חולת בגדים, ציפורניים אם הן לא מסודרות אז אני ממש בהיסטריה, אני כן מתאפרת, כן מסודרת השיער, כן מטופחת, גם מאוד מקפידה על אורח חיים בריא, אני אוכלת בריא, אני עושה ספורט. שפשוט אני בריא. כן. לא, אז זה בכלל לא מפנק אותי, אני לא... אם לא, לא הייתי אוכלת בכלל. מה שגרת הטיפוח שלך? במה את ממש משפיעה? אני הולכת לקרן באוטו וטיפולי פנים. אבל גם... אני הולכת אולי פעם ראשונה, כאילו יש לי גנטיקה טובה מהבחינה הזאת. אני שמה קרם הגנה כל יום. צעירה ויפה, לא... כן, אני צעירה, כן. זהו, אני לא עושה הרבה, אני שמה קרם פנים. אני מאלה שבאתי 30 קרם פנים, אגב. כן, אני בדרך כלל לא מופרת, אני לא... שמחתי לשמוע... שאת לא שוכחת כסף על מותגים יוקרתיים, מותגים, אבל מה כן את קונה? את כן קונה אופנה ישראלית? קונה רק בזרה האמת. זרה? כל הבגדים שלי זה זרה. כמעט כל הבגדים, כן. איפה נראה אותך בעוד 5 שנים? וואו, שאלה קשה. האמת שאני אפילו לא יודעת אם אני אהיה סוכנת עוד 5 שנים. כאילו, אני לא יודעת אם זה המקצוע שלי לכל החיים. אין לי מושג, אני כאילו רוצה לעשות כל כך הרבה דברים. כמו מה? כמו הרצאות, כמו לכתוב ספר, כמו אולי שוק ההון, וואו, המון דברים. אולי עיצוב אופנה, אולי לחזור לעיצוב אופנה, אולי כן לפתוח איזשהו מותג. את מרגישה קצת שמיצית את עולם הדוגמנות או עדיין לא? עדיין לא, יש עוד דברים שאני רוצה להגשים ולעשות. אבל אני גם לא רואה את עצמי עושה את זה כל החיים, כאילו אני לא רואה את עצמי עוד 20 שנה עדיין סוכנת. מה אף אחד לא יודע על רוטנבורג שהיית רוצה שיהיו? וואי, כל כך הרבה דברים לא יודעים עליי. שאני ילדה של בית, אני הכי ילדה של בית, כאילו עם כל זה שאני... חול כל הזמן, וכל הבגדים, וכל ה... אתה יודע, אירועים. כל האירועים והשקות, וגם הזוהר. לא, אני כאילו הולכת לאירועים האלה, ורק בא לי לחזור הביתה ולהיות במיטה ולראות סרט, וכאילו... אני מאוד טיפוס של להיות בבית ועם המשפחה. אני בזמן הקורונה נסעתי להורים שלי והייתי אצלם חודש. הכי נהניתי בעולם, כאילו. מה גם אתה? עבודה. אין כיף כזה. מה החלום הגדול של רוטנבורג? וואו, לכבוש את העולם. וואו. כן. זה מה שאת מאחלת לעצמך?
קודם כל אני מאחלת לעצמי ילדים ומשפחה, זה קודם כל, זה לפני הכל, ואז לכבוש את העולם, כן. תודה רבה. תודה לך. היה כיף. היה ממש כיף.